יש הרבה חברות להפקת וידאו, שכמונו מספקות שירותי צילום וידאו ושירותי עריכה מגוונים, ואפילו אנימציה. וכמונו יש עוד חברות שמעניקות יחס אישי מסביב לשעון. אז למה לבחור בנו? אלינו באים בשביל רעיונות. אנחנו יודעים לספר את הסיפור שלך בוידאו. למשל, כשנתבקשנו לעשות סרטון על המשרדים החדשים של לקוח, לא הסתפקנו בלצלם רק את המשרדים, אלא המחשנו איך נופי ישראל היו מקור ההשראה לעיצוב. במקום לצלם את המנכ״ל של חברת ייעוץ עסקי נותן טיפים לצופים שלו, יצרנו אלפי גזירי נייר שימחישו את הטיפים המקצועיים כמו שצריך. במקום להציג תמונות סטילס במשך שניות ארוכות כמו במצגת משרדית, השתמשנו בטכניקה תלת-ממדית והחיינו את העבר.